אז שלום לכולם, אנחנו שמחים שאתם פה איתנו. אני עדי רפאלי, והיום אני רוצה לראיין את תמי הראל על איך אפשר לארגן, לעצב חדרי ילדים, איך את אומרת? בעזרת הילדים, בעצם לפי הדברים שהם קובעים, נכון? נכון, נכון אז... לגמרי. אני מאמינה שהעולם שלהם נמצא בחדר שלהם, וצריך לתת להם את המקום, את הבמה, לארגן ולעצב את המקום הכי אינטימי שלהם, כמו שאנחנו מארגנים את שלנו. אז בדרך כלל איך שזה עובד זה שיש, אני מניחה שזה בא מההורים, שמחליטים לשפץ את הבית או לבנות בית או משהו כזה, מביאים מהצוות והיא אומרת ככה, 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 ההורים אומרים סבבה לי, לא סבבה לי, וזהו. נכון. ויוצאים לעבודה. נכון. ואצלך אבל... דברים אחרת. נכון. אני הבנתי, הבנתי כמו כולם, שבגיל הזה, בגיל המתבגרים, צרכים משתנים. הילדים משתנים, הופכים להיות אנשים יותר בוגרים. החדר שלהם הופך להיות משהו אחר לגמרי. הוא משרת הרבה מאוד צרכים שלהם. כן. הוא משמש את חדר השינה שלהם, הוא משמש את חדר העבודה שלהם, שהוא שונה מגיל הילדות. זה עכשיו להכין שיעורים עם חברים שהם פיזית יותר גדולים, זקוקים ליותר שקט. הם מארחים אנשים, הם לא מארחים, זה לא חדר של ילדים קטנים, שהמרחב הוא גדול מאוד, כי הגודל הפיזי של הילדים הוא קטן. ותחביבים שונים ומשונים, ולכן אני חושבת שצריך לתת להם את המקום לארגן, להרגיש, הם מרגישים את החדר שהם חיים בו. כן. כי הם מתעוררים בבוקר לחדר שלהם. אז צריך לתת להם לחוש את החדר ולארגן ולעצב את החדר לפי ראות עיניהם, לפי ההרגשות שלהם. לקום בבוקר למשהו ששלהם לגמרי. השאלה היא עד כמה הם יכולים... כאילו להחליט, איך עובד התהליך? בוא אוקיי, נראה. אז התהליך הוא כזה. קודם כל, הוא מתחלק לשלוש פגישות, לא ארוכות, קצרות. אוקיי. בפגישה הראשונה אני מבקשת מהם שיכינו את כל מה שהם אוהבים. וזה יכול להיות ספרים וסרטים וקליפים ותחביבים ובגדים, כל מה שעולה בדעתם. ואז אנחנו מתחילים לשוחח על מה שהם הכינו. ומגלים בעצם למה הם מתחברים, מה הם אוהבים, מה הצבעים שמדברים אליהם. ותוך כדי גם מדברים על החלל שהם חיים בו. זה חלל שהוא מכיל הרבה מאוד פרטים אישיים שלהם. יש את המיטה, יש את הארון, לפעמים הארון הוא גדול מדי לצרכים שלהם, לפעמים צריך להחליף אותו בכוורת כי הצרכים השתנו. הם רוצים פינות אירוח, הגיע הזמן לארח באופן אחר מאשר ילדים משחקים ליד שולחן קטן בלגו. ואז אחרי שאנחנו בוחנים, אנחנו מגיעים לאיזשהו דף השראה, שהוא לגמרי שלהם. דף השראה. דף השראה. Okay. בסיום פגישה ראשונה, יש לנו דף השראה, ואת הדף הזה זה דף שהוא מכיר את עצמו, הוא יודע מה הוא אוהב, הוא יודע לאן הוא מתחבר, אבל הוא גם יודע מה הוא לא אוהב. כי יש המון דברים שאנחנו לא יודעים להצביע עליהם בדיוק, מה אנחנו לא אוהבים בחדר שלנו, ובדברים האישיים שלנו. ועם זה אני יוצאת לעבודה. בפגישה השנייה אנחנו עובדים על סקיצה. מתקנים, משנים, עושים את מה שצריך לעשות, ובפגישה השלישית אנחנו בעצם פוגשים את ההורים. ואז בעצם יש דו שיח בין המתבגר או המתבגרת להורים. ובמקום הזה ההורים שומעים את הילד עצמו. הוא מציג את הבחירות שלו, זה הבחירות הלגמרי אישיות שלו. הוא מציג, הם שואלים, הוא עונה, ואני מתוך העבודה שלי כבר רואה שההורים מגיעים למקום הזה יותר פתוחים, יותר מכילים, יותר נכונים לשמוע. הם פתאום מגלים גם דברים שהם לא חשבו והם לא ידעו. הארון הזה גדול מדי, בוא נחליף אותו במשהו אחר. אני רוצה לשנות את מיקום המיטה, אני רוצה לשנות את צבע המיטה. אני לא חשבתי שיש דבר כזה, ארון גדול מדי, האמת. כן, כן, האמת היא שישבתי עם אם וביתה. לפגישה מסוימת, והתחלנו לדבר על הנושא הזה, ואז אמא, תשמעי, אמא, ארון גדול לי מדי בחדר, הוא מפריע לי. והאמא הייתה קצת המומה. אמא, את יודעת מה, לא חשבתי על זה. כן, אני חושבת. דבר שבאמת, באמצעים נורא פשוטים, אתה יכול לשנות, והתחושה וההרגשה היא שונה לגמרי. של הילד עצמו, כי הוא חי שם, האמא לא חיה שם. אנחנו ההורים לא חיים בחדר הזה. אנחנו לא חשים אותו.
מי שחי בחדר זה הילדים, וכמו שאנחנו אוהבים שבחדר השינה שלנו אנחנו פותחים את העיניים ורואים את כל מה שאנחנו אוהבים, את הצבעים שלנו, את החפצים שלנו, מסודרים ומאורגנים, כמו שאנחנו אוהבים. אני מאמינה שצריך לתת להם את המקום הזה, להחליט לארגן מה שהם רוצים, באופן שהם אוהבים. אוקיי, ואם הם בוחרים משהו שהוא לגמרי לא מתאים לאימא, אני אומרת לאימא כי בדרך כלל... כן, אז אנחנו כמה דברים. קודם כל ככה, אנחנו צריכים להבין שבגיל הזה הטעם שלהם מתחיל להשתנות. הם משתנים, הם לא רק משתנים פיזית, הם משתנים גם בטעם, הם משתנים בדעות, הם גדלים, הם מתבגרים. אז נכון שהטעם שלהם שונה, אז הם אוהבים סגול, אוהבים שחור, הכל יכול להיות. ואם הילד רוצה לצבוע את כל החדר בשחור נגיד? כי יש לי מקרה כזה בבית. אוקיי, מעולה. ספרי על החדר הפרטי שלכם או של יובל. לא, לא פרטי, יובל שהוא היה, יובל שהוא היה ילד, אז נער מתבגר, לא ילד. הוא צבע את החדר בשחור עד כמה שאני הבנתי, אני לא הייתי שם עדיין. ומה קרה? לא, יצא בסדר, אני חושבת. יצא בסדר. אז קודם כל אני רוצה להגיד, להורים מגיע כל הכבוד שהם זרמו. כל הכבוד. וקודם כל, כשילד צובע את החדר, את כל החדר, כמה זמן הוא יכול לחיות בתוך חדר שהוא כולו שחור? לא הרבה זמן, הוא ישנה אותו באיזשהו שלב. אבל תנו לו לאבד את היצירתיות שלו. ותראי את יובל, צבע את החדר שלו בשחור, יצירתי, והיום הוא עומד כאן עם וידאו בייקרי, יצירתיות, כי צריך להבין, ברגע שאנחנו עוצרים את הילדים, בגיל הזה, או אפילו בגיל קטן יותר, היצירתיות נחסמת. זאת אומרת, כשהוא יגדל, יהיה לו איזשהו רעיון מבריק, אבל יגיד, לא, מה יחשבו עליי? כן. לא, אולי זה לא, אולי זה כן, אולי... זה עוצר בשלב מאוחר יותר. ואני מאמינה שצריך לתת להם להביע את מה שהם רוצים. אז הם רוצים סגול, זה צבע, זה משהו שהוא יכול לשנות ברגע ש... שימם לו, נמאס לו, וזה קורה, זה קורה גם לנו, אנחנו המבוגרים לא משנים. לא צובעים מדי פעם את הבית בצבעים שונים ומשונים אולי, אנחנו לא צריכים להיות כל הזמן בקונספט שמנת. לא, אין שום סיבה לעשות. אני קוראת לזה קונספט שמנת, כי רוב הבתים צובעים בשמנת כצבע בסיס, בסדר, זה פה, יש פה רקע לתמונה, זה מה זה, צרכים הם שונים, אבל בדרך כלל בבתים נורא פוחדים מצבע, יש איזושהי רתיעה, ולא, אבל צריך ללכת עם זה ולזרום, זה צבע, זה משתנה, כמו שאנחנו מחליפות בגדים כל הזמן, כל הזמן משנות בגדים, למה? כל יום בא לך צבע אחר. בדיוק, למה? זה מעניין יותר, זה כיף יותר, זה היציר, אנחנו מביאות את עצמנו כל הזמן, מביאים בעצם, כי גם גברים יש להם היום בגדים מאוד מעניינים. אנחנו, הצבע בא לידי ביטוי בכל חלק שבנו. אז תזרמו עם זה ותנו, זה שלו, זה המקום שלו, הוא מתעורר בבוקר לצבע שהוא אוהב. מה יותר כיף עם זה? זה לגמרי אחר, זה ביטחון עצמי, זה רגיעה, זה נועם, זה משהו אחר. אני אשאל אותך רגע, לגבי הסוג נוער שמגיעים אלייך, האם זה כאילו מתאים לכל אחד או יש... כאילו יש הרבה, אני יודעת שזה גיל כזה שככה, אני יודעת, מה שאני זוכרת קצת, אני לא יודעת הרבה, הילדות שלי עוד לא בגיל. אוקיי. יש להם נטייה להתבודד ולכעוס וכאילו עזבו אותי באמא שלכם, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לראות. השאלה איך זה, כאילו איך עובדים עם... אוקיי. מה שקורה בעצם, הרי כשילד רוצה לעשות משהו, אז לא תמיד ההורים זורמים איתו. ואז הוא אומר... אתם יודעים מה, תקנו מה שאתם רוצים, מה שנוח לכם. במילא, אם אני אגיד א', אתם תעשו ב'. אבל כשבא אדם כמוני, שהוא אדם ניטרלי, לא מתחום הפסיכולוגיה, לא מתחום המטפלים, ניטרלי לחלוטין, ואני מדברת איתם בגובה העיניים לגמרי, התקשורת מאוד זורמת, אז הם יותר נפתחים, ואני מדברת איתם בסך הכל על הדברים שהם אוהבים. אני מצליחה להוציא את כל הדברים ולשים את הדגש על מה שהם אוהבים וגם על מה שהם לא אוהבים, כי יש דברים שהם לא אוהבים, אבל אז הם נפתחים ואז הם משתפים וזה הולך לרוחב כל היריעה. עבדתי עם ילד בן 4 באמצעות עמותת משאלת לב,
הם חיברו אותי אליו, ילד מקסים, נפלא, מאוד דעתן. עכשיו, את אומרת, ילד בן 4, מה הוא יודע? לא יודע כלום. הילד קיבל חדר, והחליט שהוא רוצה חדר, ספיידרמן, זהו. זה מה שהוא רוצה, מאוד נחרץ, מאוד דעתן, ואכן הוא קיבל חדר שאופיו ספיידרמן, אבל מכיוון שלילד צרכים מיוחדים, אז הוא קיבל מיטה שהיא קצת גדולה למידותיו, אבל יש שם עוד כל מיני סממנים של ספיידרמן. שילבנו את הצבע הכחול בארון ובשטיח, אבל כשהוא יגדל, אפשר יהיה בקלות לשנות את החדר למתבגר, כי המצעים השתנו, ואולי יצבעו את החדר בשלב כזה או אחר, בצבע אחר שהוא יבחר. זאת אומרת, זה חדר שכבר בנוי לשלב הבא. אני עובדת עם ילדה, עבדתי עם ילדה שהיא, חדר שלה היה, ההורים לא הצליחו להגיע. לא הצליחו להגיע למקום של תסדרי ותארגני. כן. והגענו למקום שעבדנו ביחד, ועשינו תהליך שאני קוראת לו תהליך של שחרור. בעצם כולנו עוברים תהליכים כאלה, בעיקר כשאנחנו עוברים לבתים חדשים. אבל עשינו תהליך של שחרור, היא התבקשה לרשום שתי רשימות. שחרור, מה זאת? שחרור, כי החדר היה נורא נורא עמוס. בדברים שהיא, אני חושבת, מגיל 3-4 והיא ב-12. הכוונה לזרוק. אני לא משתמשת במילה הזאת לזרוק. אבל זה הכוונה. אנחנו לא זרוקים, זאת הכוונה, אבל אנחנו משחררים, כי אנחנו כבר גדלנו. אנחנו כבר לא בגיל 5, אז אנחנו פשוט משחררים. עכשיו, מה את בוחרת? את יכולה לתרום, את יכולה לזרוק. תהליך של שחרור. ובאמת השתחררו משם המון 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 חפצים, נתרמו חלקם, חלקם נזרקו. והנה החדר החדש, כן. בסך הכל, בשינוי מיקום, את כל השיפוץ היא עשתה לבד. היא צבעה את החדר, היא צבעה את המיטה. היא קנתה כמה אביזרים באיקאה למשל, שזה לא יקר. ומה שנקרא תקציב כמעט אפס. החדר השתנה לחלוטין, החברות, היא יכולה לארח את החברות, היא מאוד חברותית. עכשיו יש לה מקום לארח את החדר, את החברות, סליחה. כן. ומאוד נהנית, והיא שומרת על זה. אני מבקרת אותה, אני גם שומרת על קשר עם הילדים. וזה מאוד כיף. ויש לי דוגמה נוספת. ילדים, משפחה שעוברת עקב איזשהו סון משפחתי, עוברת דירה מהכפר אל העיר, מכפר סבא ל... אזור המרכז, מהכפר, כפר סבא, בית פרטי, עם 3 בנים בוגרים. ואני ישבתי עם 2 מהם, כי אחד היה בארצות הברית, הוא שב בימים האחרונים, ילד בן 15, וילד בוגר בן 23, ופה יש את דפי השראה שלהם. אז אם שואלים אותי על בנים, כן, רק צנעת הפרט שלא, כן, שלא לא יראו את השמות. אז אם שואלים אותי על בנים, והרבה פעמים שואלים אותי, בנים מה הם מבינים, מה הם יודעים, מה הם רוצים? הם יודעים, הם מבינים, האמא לא האמינה שאני אצליח לשבת איתם ושהם יגידו את מה שהם אוהבים. כשהיא ישבה איתנו, תעשי מה שאת רוצה, לבן, שיהיה לבן, מה שאת רוצה. יש פה צבעים, אחד אוהב את המדבר, אז יש פה צבעי מדבר למשל. השני רוצה להביע, הוא מנגן בגיטרות, אז איך אנחנו נביע את זה בחדר? הוא אוהב צבעי ים. בקיצור, כל אחד עם האבות שלו, יש פה 2 דפי השראה של ילדים, בנים, בוגרים. זה עובד, לא יעזור, זה עובד. איזה כיף, זה נשמע לי קצת כמו שליחות כזאת, כי... כי זה מין, אני עוד לא נכנסתי לתוך זה, אבל נשמע לי ככה שזה גיל שיש איזשהו ניתוק בין ההורים לילדים, ולילדים קשה להסביר מה הם רוצים, להורים מאוד קשה לתקשר איתם. נכון. ואת בעצם באה באמצע ו... נכון, נכון. זה גיל כזה, הרי בסך הכל בגיל הזה, הם גם בודקים את המקום שלהם בסביבה החברתית שלהם, עם החברים. הם גם מנסים גבולות, הם בודקים עוד כמה ההורים סבלניים ומוכנים ללכת איתם. תקשורת שהיא די בעייתית, אני אישית עברתי את זה עם 3, אז זה קצת ניסיון חיים, אבל כשאתה בא כאדם ניטרלי,
בכלל ממקום אחר, אתה לא בא מעמדת, אתה לא פסיכולוג, אתה לא מטפל, אתה בא מהמקום הכי נקי. ואתה בטח לא הורה. ואתה לא הורה שלהם, שזה ברור, אז הם מאוד נפתחים, וגם אם יש לך תקשורת טובה, זאת אומרת, אני מאוד מעורה בעולם הזה, אני משתדלת כל הזמן להסתכל ולראות ולהתעניין, ואני שומע את המוזיקה של הבן שלי שמקליט את כל הסידים שלו. אני מדברת בשפה שלהם. אז התקשורת היא מאוד פתוחה, ומאוד מתחברים, ובסך הכל, כל אחד מאיתנו שאנחנו מגיע למקום שאנחנו מדברים על מה שאנחנו אוהבים, אז זה זורם חופשי לגמרי. ועם בן אדם שהוא לא מביע התנגדות, גם אם הוא לא מראה, שפת הגוף לפעמים מתנגדת. הורה לפעמים יכול להגיד, אוקיי, אני עוצר, עוצר, אבל חשים במתח, חשים בהתנגדות. ואז הם מבטרים ועוזבים. אבל אני באה לגמרי פתוחה ונקייה, ואין לי, לא מכירה אותך קודם, אז אין לי שום דבר אחר. ואני מאוד, אני משתדלת להכיל, ובסך הכל מכוונת, מייעצת, פותחת עולמות אחרים, שלא חשבו איך להביע את עצמך, איך, כמו הילדה הזאת, שהיא מאוד חברותית ומאוד אוהבת את החברות שלה, והיא לא יודעה איך להביע את זה, אז היא רואים את זה בתמונה. הייתה שם שני סטריפים כאלה עם כל התמונות של החברות שלה, הילד עם הגיטרות, כל אחד מהמקום האישי שלי, שלו, שאישי לי גם כן, כי אני מביאה את זה, אבל אז הם מאוד נפתחים, הם מאוד מתקשרים ונפתחים, ואתה מרגיש שאתה עושה עבודה מאוד טובה, אני מרגישה שזה ערך לגמרי, ואני מאוד נהנית מזה. יש מקרים הילדים פונים? כן. כאילו יוזמים פנייה אלייך? כן. זה בדרך כלל חבר מביא חבר. זה, ככה זה עובד. זה הראשון, מביא שומעים. אני גם עושה מפגשי בנות, למשל. כמו הילדה הזאת שעשינו לה, אצלה את השיפוץ. החברות שלה מתכנסות אצלה בחדר. אז דבר ראשון, אני חושפת אותם בפני העולם הזה. מה זה? מדברים על החדר שלה. איך הוא עבר את השינוי? כל אחת מביאה תמונה מהחדר ומקבלת איזשהו טיפ או שניים לחדר שלה. וככה זה חושף, וכשהן חוזרות הביתה, מספרות, ומאחד לשני, וזה מאוד משמח. זה יפה, שיש כן. להם ככה רצון... יש להם את זה. הם רוצים לשנות, הם רוצים לעשות, הם רוצים להביע, אז הבעה הזאת, הבעה העצמית הזאת, היא מביאה לביטחון עצמי, היא מביאה, לומדים המון ערכים, שיתוף פעולה, ערך לכסף, איך מנהלים פרויקט כזה בכלל. זה לוח זמנים, שיתוף פעולה עם ההורים, דוגמה אישית. לאחים צעירים, מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, לפעמים יש מעברים בין חדרים. אח הגדול נסע לדרום אמריקה, ואח הקטן נכנס לחדרו. מה עושים עם זה? יש פה המון ערכים אחרים שאנחנו נוטים על הדרך. את עובדת גם עם ההורים על החדרים שלהם? אני עוסקת בסטיילינג באופן כללי, okay. אבל הנישה המיוחדת הזאת זה פיתוח שלי. אז כן, אני עובדת גם עם ההורים, וקורה לי שאני באה לייעוץ, לשעות ייעוץ, ייעוץ בצבע. לפני שבועיים הייתי פה בכפר סבא, שעת ייעוץ בצבע, כי רוצים איזשהו חלל מסוים לתת לו תשומת לב. מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית שלנו, focal point. כן. אז, כן, אז אתה בא לשעת ייעוץ, ואתה פתאום רואה שגם המבוגרים, זה עובד. זה עובד לא, בדיוק. זה נשמע לי... זה עובד, אותו דבר, אני משתמשת בהמון המון פרמטרים ואלמנטים מהעבודה הזאת, עם הילדים, עם מבוגרים. כי קשה למבוגרים לפעמים לחשוב על מה הם אוהבים ועל מה הם לא. אני באה מהמקום שלהם. זאת אומרת, הכיוון הוא שלהם לגמרי, למה אתה מתחבר. וכשאתה גם שואל לפעמים מה אתה לא אוהב, מזה אתה מגלה גם מה אתה כן אוהב. נכון. כי זה יכול להיות פרט מורה שולי, סתם, צבע של מצעים. ואתה בכלל לא אוהב את הצבע הזה. ואז אתה מבין שאולי זה גרם לך אי נוחות בשינה. זה כבר פרמטרים אחרים של פנג שווי. אנחנו מכניסים תוך כדי, אבל כן, יש דברים שלא לשבת עם הגב לדלת, למשל. זה קצת גורם למתח או כל מיני פרטים קטנים כאלה. כאילו, בדרך כלל שאנשים, או לפי מה שאני יודעת, ניגשים לעצב איזשהו חדר או בית או זה, אז חושבים על מה פרקטי ומה יפה.
ומה טרנדי, ומה אין, ומה אאוט. נכון, נכון. ואת באה בכלל עם קונספט אחר, את באה בקטע של מה, כאילו מהצורך היותר פנימי. נכון. אז זה עובד ככה. טרנדים זה משהו שבא וחולף לו. ואני ערה לטרנדים, אבל אני תמיד מציעה שאנחנו נבוא מהמקום המאוד פנימי שלנו. מהמקום שלמה אנחנו מתחברים באמת. כי צבע זה משהו שהוא מדבר לכל אחד באופן אישי, וכל אחד אוהב משהו אחר. וכל אחד מתחבר, כי אם אני למשל מדברת, אחת הדוגמאות שאני מבקשת, הרי שיביאו, זה דברים שאתם אוהבים. אז אם למשל מביאים לי תמונה של, מביאים תמונה של נוף, של ים, אז אנחנו מתחילים לדבר על הים. מה זה עושה לך? זה המרחבים, זה החופש, זה הצבע, זה הצבע של התכלת, זה יכול להיות צבע של ירוק, זה הצבע של החול. זה שונה לגמרי מהטרנדים. מה שאני תמיד מציעה, תיזהרו קצת בטרנדים. אם אתם רוצים לגעת בטרנדים, תעשו את זה במינון הנכון. מינונים בעיצוב, זאת מילת המפתח. כי הטרנדים משתנים, ואחר כך אנחנו תקועים עם איזה, הטרנד, למשל, השנה, זה כתום, כתום אדום, כזה, משהו כזה. ורואים את זה בכל מקום. זה בא לידי ביטוי בבגדים ובצבעים ובריתים. וזה חולף. בשנה הבאה יהיה, שנה שעברה היה טורקיז, בשנה הבאה זה יהיה ירוק כלשהו, אני לא יודע. וזה חולף. אם אתם עושים, או החלטתם שאתם רוצים להשתמש בצבע הזה, תשתמשו במינון הנכון. אז תנו דגש בחפץ, או בקיר מסוים מאוד, אבל לא להתחיל להתפרע על כל הקירות, כי אז זה עובר. אתה, באיזשהו שלב נמאס לך. אין ספק, ואני הרי אוהבת מאוד צבעים, ואוהבת לשנות, אבל יחד עם זאת, טרנדים לקחת במינון הנכון. ורציתי לספר על עוד משהו של ילדים, מה קורה להם בעצם בסוף התהליך. בסוף התהליך אנחנו פתאום מגלים ילדים שמשהו בהתנהלות שלהם השתנתה. כן. לא רק הביטחון העצמי, ישנם ילדים שלפני כן לא בילו בחדר בכלל, לא ישבו בחדר. כי, ולא ידעו למה. את השיעורים הכינו על שולחן המטבח, צפו שם בטלוויזיה, וההורים לא הצליחו להבין למה. ואחרי שעשינו את כל התהליך, פתאום ראו שהילד יותר מבלי בחדר. והוא הביע את זה, הוא אמר, תשמעו, לא היה לי נוח באופן שבו החדר היה מסודר. הפריעו לי שם כל מיני דברים שפשוט מנעו ממני להרגיש טוב, להרגיש נוח, גם לארח את החברים שלי, כי לא היה לי פינה. היה לי ארון, והיה לי ישדה, והיה לי 1,001,000 חפצים, ולא ידעתי איך לסדר, והשיחה שלי איתכם לא עזרה במיוחד, כי אמרתם לי שצריך את זה ואת זה ואת זה ואת זה. ועכשיו הכל מסודר, מצאנו את הפטנטים או איך לארגן את החדר כמו שאני אוהב וכמו שאני רוצה, ואני מרגיש בו הכי נוח, ואני יכול לארח את החברים שלי, ואני אמצא בחדר שלי, ואני אוהב את החדר שלי. אז, ויש כל מיני עדויות שהם גם שולחים לי בכתב לפעמים, שאנחנו נראה דוגמה אחת, וזה נורא כיף, זה נורא כיף לראות שאתה בסך הכל עזרת לילד להרגיש טוב בחדר שלו, mm-hmm. שהוא יכול לארח, שיכול, לא יודעת, יש ילדים שכמו שאמרתי קודם, נגנים בגיטרה, יש כאלה שהם נגנים ב... כלים אחרים, והם יכולים להביע את עצמם. יש בנות שמכינות תכשיטים. איך אנחנו מציגים את כל התחביבים האלה? היום אחרי שעבדנו על החדר ונתנו לזה מקום ובמה, כל החברות נכנסות והן רואות את כל עבודת היד, הן קונות אפילו. זה מגיע למקום שקונים תכשיטים אפילו מהילדה, כי זה נורא מוצא חן ביניהם. אז יש שינוי מאוד גדול. עכשיו, השינוי הוא לא רק בזה, הוא גם בתקשורת עם ההורים. כי ברגע שהילד יותר רגוע, הוא בא מהמקום שטוב לו, אז הוא כבר לא מחפש את לבדוק גבולות במקומות אחרים. הוא כבר מדבר בשפה אחרת, הוא מתקשר בצורה אחרת, הוא כבר יותר נינוח. וההורים מרגישים את ההבדל מאוד. אנחנו, תראי, יש לי... הילדים שלי הם עוד יותר קטנים, והחדר שלהם באמת משמש היום בעיקר לשינה. כי הם לא, הם מעדיפות לשחק בסלון,
למה? נשאל את עצמנו למה. לא, אני מניחה כי אנחנו נמצאים פה, כאילו, אני חושבת שזה חלק מזה, אבל אני מניחה שכשמתבגרים זה אחרת, יש להם, הצרכים שלהם אחרים, השימוש בחדר הוא אחר. לגמרי. קודם כל, כשילדים קטנים הם גם מבלים בחדר, זה עניין של גיל. אבל בואי נגיד שבגילאי 8, 9, 10, הם כבר חברים מתחילים להגיע, הם הולכים לחברים, הם מתחילים להריח חברים, אז הם יותר נמצאים בחדר. בגיל 10 ומעלה, כשאני מדברת על מתבגרים, הם כבר צריכים את הפרטיות, זה כבר שונה לגמרי. הם גם סוגרים את הדלת, פתאום הם סוגרים את הדלת, ולהורים קשה להבין למה הם סוגרים את הדלת. אנחנו צריכים לתת כבוד ומקום לפרטיות של הילדים. זה הפרטיות שלהם, והם כבר, זה כמו שאמרתי בהתחלה, החדר הזה הפך להיות חדר אירוח אחר, מסוג אחר, כי אנחנו, יש לנו את חדר השינה, ויש לנו את המטבח, ויש לנו את פינת האוכל, ויש לנו את הסלון, יש לנו הרבה חללים לאירוח ולעבודה, ואנחנו גם, מרביתנו, יוצאים למשרד, אנשים שעובדים במשרד, ואז הם מארגנים את המשרד שלהם, עם התמונות של המשפחה, לפי מה שהם אוהבים. עכשיו, המשרד של הילדים שלנו הוא בחדר שלהם. זאת אומרת, הם גם ישנים שם, זה חדר השינה, הם גם עובדים שם, והעבודה היא אחרת, כי הם מבלים הרבה יותר שעות בלימודים ובהכנת שיעורים, ולפעמים גם מארחים חברים להכנת שיעורים, או מורה פרטי, למשל. צריך לחשוב על הפתרונות האלה. אחר כך מארחים, הם מארחים בחדר, הם כבר לא מארחים בסלון, הם לא מארחים בחצר, כי יש להם המון דברים לדבר עליהם. לבד בחדר שלהם, אז אם יש שולחן קטן, עם הדומים, או במה עם מזרון, או יש להם המון המון פטנטים, אפשר לעשות הכל ולתת להם את האפשרות באמת להיות במקום הכי פרטי שלהם. וגם היום יש האמצעים לעיצוב, הם אמצעים רבים מאוד, יש מבחר ענק, בתקציב מאוד מאוד נמוך אפשר לעצב חדר, שאני קוראת לו תמיד חדר פצצה. כי יש טפטים במחירים מאוד זולים, והיום הטכניקה הזאת של הטפטים זה על בסיס מים, זה עם פן, מחממים, מורידים ומחליפים. זה נורא פשוט, זה לא כמו שהיה פעם עם שפחתילים, יש מדבקות, יש ראנרים, יש, עכשיו נדבר על הצבעים, מקומות שאתה יכול לקנות באמת אביזרים בתקציב מאוד מאוד נמוך. וכשנמאס לך אתה מחליף, נורא פשוט. היום גם לילדים יש דמי כיס, הם יכולים לעשות את זה לבד. כן. אבל כמובן שכל תקציב השיפוצים זה תלוי ההורים, הם החליטו ואפשר לעבוד לפי זה, ולנהל את כל הפרויקט עם תקציב ההורים, נורא פשוט. אבל כשאתה נותן לו לארגן ולסדר ולקנות ולייצב, אנחנו מרגישים לגמרי אחרת, אנחנו במקום שלנו. זה כיף. כן. אז איך, מי שמעוניין, איך יוצרים איתך קשר? אז קודם כל, אני אשמח שתגיעו לדף הפייסבוק שלי, שם את כל הפרטים שלי, תמי הראל באנגלית. מספר הטלפון שלי, 054-2111-750. יש שם גם את כתובת האימייל שלי, ואני אשמח לכל שאלה תשובה. תבואו, תשאלו, מוזמנים. יופי, תודה רבה. תודה לכם שהערכתם אותי. תודה רבה.